אם את לא מקבלת יחס של מלכה, פשוט תתחילי להתנהג כמו מלכה. אז איך זה קורה? זה מתחיל מתחושה כזו עמוק בפנים. את לא מחכה שמישהו יגיד לך שאת מיוחדת או שאת שווה את זה. זה מתחיל בבוקר, אפילו לפני שכולם קמים. איך את מדברת לעצמך? איך את מתנהגת לעצמך? אפילו איך את מתלבשת. והכי חשוב, איך את מגיבה כשמישהו חוצה את הגבול שלך. כי אנשים לא מתייחסים אלייך לפי מה שאת חושבת שאת ראויה לו. הם מתייחסים אלייך לפי מה שאת מאפשרת להם. אני זוכרת שפעם חיכיתי שמישהו יגיד לי מי אני. כל עוד חיכיתי, לא קיבלתי שום יחס כזה. אבל ברגע שהפסקתי לחכות והתחלתי להתנהג כמו מי שאני רוצה להיות, הכל השתנה. לא כי העולם השתנה, כי אני השתניתי. אז תתחילי היום. משהו קטן. גבול אחד שתשמרי עליו. משהו אחד שלא תגידי יותר על עצמך. כי ככה מלכות מתגבשת.